כמה דברים חשובים שכדאי לשים לב אליהם בהתחלה כשאנחנו מחזיקים מפרט. אז הרבה פעמים ראיתי תלמידים מחזיקים מפרט בצורות שונות, אפילו בצורות כאלה, או צורות כאלה עם שתי אצבעות, אבל הבעיה שהרבה פעמים נוצר מנוף מאוד גדול וקשה לנו לשלוט בעצם בגלל המרחק שנוצר בין כף היד למיתרים. לכן הצורה המומלצת והנפוצה זה בעצם לקחת פה את הפרק האחרון נקרא לו באצבע הזאת ובאגודל, ולהניח בצורה הזאת כמו סנדוויץ', ואני אראה את זה בכמה זוויות, שימו לב, כן? כי ככה המנוף פחות גדול, ויש לנו שליטה הרבה יותר טובה, כי אנחנו לא רחוקים מהגיטרה. אז לשים לב שאנחנו מחזיקים את המפרט בצורה הזאת, אפשר כמובן קצת לשחק. הנה עוד כמה היבטים, עוד כמה מבטים, תסתכלו. זה הצורה הנפוצה והכדאית להחזקת מפרט.